אם הייתי מספרת לכם שעד לפני שבוע הרגשתי כבדה, חסרת אנרגיה, וגם סבלתי מהעצירות, ובזכות שינוי קטן, היום אני מרגישה אנרגטית, כלילה, וכן, אני לא סובלת מהעצירות. וזה רק תוך שבוע, תבינו. אני כאילו בודקת עדיין את המוצרים. אני רק משתפת אתכם במה שאני חובה. תמשיכו לצפות בסרטון אם אתם רוצים להיות במקום הזה. המקום באמת מדהים. אני שבוע שעבר, לא, לפני חודש ומשהו, ראיתי פרסומים ברשתות לגבי איזה מוצר. הייתי סקפטית, אמרתי עוד עבודה בעיניים, עוד זה. ראיתי שחברה שלי מפרסמת את זה. החלטתי לפנות אליה. ושאלתי אותה, תגידי לי, מה זה החרטה הזה? היא אמרה לי, תקשיבי, חרטה בונה, עד שלא תקחי, את לעולם לא תביני על מה שאני מדברת. והחלטתי לקחת, אמרתי, מה אני יכולה להפסיד? גם ככה אני נמצאת בתחושה כזאת של חסרת אנרגיה, עייפה, כאילו הרגשתי מוטשת באופן כללי, גם בגלל המצב במדינה וגם בגלל החטופים, בכלל, הכל. התחלתי לקחת, קיבלתי את זה אחרי כמה ימים, ואמרתי, יאללה, ננסה. ובאמת, אני רציתי להוכיח לחברה שלי שזה לא עובד, אבל אכלתי את הכובע. אחרי 3 ימים אני מרגישה שינוי. השינוי הראשון היה בפנים, תסתכלו את האור שלי, באמת. אני בלי כלום. ובסרטון הקודם הראיתי לכם את השינוי הזה, דיברתי על השינוי שעברתי. והיום אני כאילו בתחושת כלילות שיא. אני לא עייפה, אני לא הולכת לישון 7 בערב. זה פשוט מדהים, מדהים. אני עדיין מנסה את המוצרים, אני עדיין בודקת אותם, אבל לי חשוב לשתף אתכם דברים שעושים לי טוב. אין שום סיבה שגם אתם לא תהנו מהם.